נו באמת, עד רומניה אתם נוסעים לחפש בית של סבתא שמתה? שיש לכם פה בת שבקושי חיה? טוב, הם כל השנה עובדים אצלך בפרך. איך עד עכשיו לא החרמת להם את הפספורטים באמת? לא, אני לא מבינה, מה עשיתי את הבנות האלה בשבילי? זה הם לחצו עליי. ורוב הזמן הם בכלל איתנו, זה הנכדות שלהם. חוץ מזה שאני הייתי ילדה, רוב הזמן הייתי זה סבתא שלי. כשאמא שלי באה לקחת אותי, לא ידעתי מי זאת האישה הזאת. אז למה שלא תיסעו איתם גם? מה זאת אומרת? הילדות במילא בחופש. אנחנו כל שנה נוסעים לחופש עם ההורים שלי, איזה כיף זה? אה, באמת? מה, גם את הולכת איתם? כל שנה אנחנו לוקחים מלון בטבריה. אה, הבנתי, את לא באה איתם. איך שאנחנו מגיעים למלון, אני אומרת לילדים, קחו, זה המפתח של החדר של סבא וסבתא. זהו, קמים בבוקר, לובשים בגד ים, והופ, לחדר שלהם. די, מה, את שולחת את הרצל לבד? השתגעת? הרצל ישן איתם. פעם שעברה שנסענו עם ההורים שלי למלון, שכחתי את עצמי בספה, נרדמתי בסאונה, ככה איבדתי את ההכרה. והדבר המדהים הוא שאף אחד בכלל לא שם לב שאני איננה. יכולתי למות שם. וואו, זה חלום.